ניצחונו של היטלר קדם אך במעט לשיאן המספרי של שתי מפלגות הפועלים הסוציאל דמוקרטית והקומוניסטית, הן מבחינה ארגונית והן מבחינת מספר הקולות. שנה לאחר מכן היו אותם המונים שכונו מרקסיסטיים ממוסגרים במדינה הנאציסטית, שוקטים וממושמעים כמקודם. אחת הבעיות בנושא של אחריות זה שקל להתעלם ממנה. יש מין דיפוזיה של קבלת אחריות. זאת אומרת, אם אפשר למצוא משהו אחר, אנחנו נלך לשם. ויש הרבה מאוד פתרונות קלים. אנחנו מכירים את זה בצורה הכי וולגרית בצבא, שמישהו ימלא ג'ריקנים. בהנחה שברור שצריך לעשות את זה, אבל למה דווקא אני? יש עוד 7 מיליארד בני אדם. שיכולים לקחת את החובה הזאת ולמלא אותה. הבעיה היא ששבעה מיליארד בני אדם חושבים באופן דומה, כאשר צריך לעשות משהו, אנשים מתכנסים בתוך הקונחייה שלהם, בתקווה שמישהו כבר יעשה את זה. אנחנו לא רוצים לראות את זה. אנחנו לא רוצים לדבר על זה, אנחנו לא רוצים לדעת. אנחנו משתמשים בעמימות בעצם, כדרך בריחה. הרי אף אחד לא אמר לנו שאסור לנו לדבר ולחשוב על זה, אבל כחברה ברחנו מהנושא הזה, ואנחנו משאירים אותו לאותה קבוצה עמומה שיושבת ומקבלת החלטות בשבילנו. צריך לזכור שהשאלה אם החוק אומר דבר מה או לא, בסופו של דבר מוכרעת על ידי בני אדם, כתוצאה מכל מיני גורמים, לגיטימיים ושאינם לגיטימיים, והחוק יכול לטעות, ויכול לטעות לעתים באופן חמור במיוחד. הטעות היא לא בייחוס חשיבות, לחוק ולציות לו. הטעות היא בייחוס חשיבות מוחלטת לחוק ולציות לו. במקום לחשוב על שינוי מדיניות, אז אנחנו חושבים ישירות לגשת לבית המשפט, ואנחנו שוכחים שהחובה קודם כל לפעול ולנסות לתקן ולשנות את הדברים בדרכים שהן יותר אקטיביות, בדרכים שהן מבטאים את הקול שלנו באופן אמיתי יותר, מאשר פנייה לבית המשפט שנכנעת בסוף לכלים שבית המשפט מתמודד איתם, שזה חוקי או לא חוקי. הבעיות שאנחנו צריכים להתמודד איתם הן בעיות ברמה המוסרית. בישראל יש תופעה מסיבית של גלות פנימית, כלומר, מספר רב של אזרחים מתעלמים מן המצב הקיים, אדישים למצב הקיים, ומגדירים את האדישות הזאת כדרך של לפעמים בריחה מאחריות למצב הקיים. אבל צריך לזכור דבר אחד, שגלות פנימית היא עמדה פוליטית שמטפחת את המגמות הקיצוניות, האנטי-דמוקרטיות, הפשיסטיות במשטר. כי הדבר שמתחזק דמוקרטיה הוא הפחד של השלטון מהשיפוט של האזרחים. המתודה של יורים ובוכים, דהיינו, להתחרט בדיעבד או להקות על חטא, הם אחרי זה מנסים לצייר את עצמם, לפחות בעיני עצמם, אבל גם בעיני הסביבה, כמוסריים יותר, זה לא כל כך קונסיסטנטי עם מה שהם עשו. אנשי הביצוע וממלאי הפקודות לעולם אינם כלים עיוורים בידי מנהיגיהם. נוח להם להאמין בכך או להציג כך את פני הדברים רק כדי להתחמק מאחריות למעשים או למחדלים שבהם היו מעורבים, ובביצועם אף גילו יוזמה ותושייה רבה. המנהיגות זוכה בפרסים, לא על התפקיד האחראי הממשי שמילאה, כי אם על נכונותה לפתור את העם מן האחריות. שאול חשד שדוד מנסה לרשת את מקומו, הוא רצה להרוג אותו. ודוד ברח אל כהני נוב. שאול הורה לאבנר ולעמסע לצאת ולהרוג את כהני נוב. אבנר ועמסע סרבו, הם לא היו מוכנים לקחת חלק בהוצאה להורג של כהני נוב. ובכל זאת, חכמי התלמוד שנו, למה הענישו אותם? ומסקנתם הייתה שהם נענשו לא בגלל שהם סרבו, אלא בגלל שהם הסתפקו בסירוב לצאת להרוג את כהני נוב, ולא מנעו את ההריגה שלהם על ידי אחרים. זאת אומרת, חכמי התלמוד חשבו שהאחריות לא נגמרת בלשמור את ידיך נקיות. האחריות נגמרת אחרי שאתה מונע
מחברתך לעשות דברים שאסור לעשותם. כלומר, לא רק לשמור את ידיך נקיות, אלא למנוע מהחברה להוציא להורג, למשל, את כהני נוב. חלק מהאחריות של אזרח בדמוקרטיה היא להילחם בעוולות שמבצעת המדינה שלו. ולכן דווקא הדרך הנכונה לממש אחריות אזרחית, במקרים שבהם מתבצעות עוולות רציניות, היא לא רק לא לציית באופן עיוור, אלא לפעמים גם לסרב באופן אקטיבי.